בתחום אחר לגמרי, תחום של מוזיקה יהודית אומנותית. התחום של הקינדרלך זה תחום יפה כשלעצמו, תחום שיש בו גם קידוש השם, אין ספק, אבל זה תחום של יותר מוזיקת פופ ולהמונים יותר. התחום שלנו זה תחום שההשקעה בילד היא לטווח היותר ארוך. זאת אומרת, יש השקעה של, מבחינתי, שאפילו חזן שרוצה להיות חזן, הוא לא יכול פתאום להיות חזן, יש עבודה עם תזמורת. יש המון המון פיתוח קול לעשות. זה עבודה של שנים, וההתפתחות היא לאורך הקריירה, ולא פתאום עולים על במה ו... זאת אומרת, אי אפשר להיות כוכב בן רגע, אלא צריך ללמוד האומנטית. ולהתכונן ולהכין. ישי לפידות, מה דעתך על הדברים האלה של רפי ביטון? אני מסכים איתו 100%, ואני יודע שרפי פחות מכיר את המטריה שלנו. אמנם זה מוזיקת פופ, אבל ילד שמתקבל לקינדרלך לא עולה לפני 12 חודשים על במה. זאת אומרת, אצלנו זה נכון, אנחנו יותר שמים דגש גם על הוויזואליה, על התנועות. בוא נגיד שפיתוח הקול הוא לא רק הדבר העיקרי אצלנו, ויכול שלפעמים נקפיד יותר על מימיקות ועל חזותיות ועל ילד שיודע לנוע ולזוז ולהפנט את ההמונים לא רק בשירה אלא גם בדיבור או בענייני קומוניקציה כאלה של, של, של בין אומן לקהל. אבל רפי צודק, אין קיצורי דרך, אין ניסים. מי שהיה לו קיצור דרך אונס יצטרך לעבוד הרבה מאוד שלמרות קיצור הדרך הזה הוא יצליח. ילד בקינדרלך, כמו ילד אצל דעתי, אצל רפי, כמו אצל החזן ארשטיק, אצל כל האנשים שמטפלים בילדים ולומדים עם ילדים, הם ילדים שצריכים להשקיע המון, לוותר על הרבה מאוד דברים. אתה יודע, נורא קל לקנות בהם. רואים עולם, נוסעים לחוץ לארץ, מקבלים מתנות, מופיעים. זה גם עבודה מאוד מאוד גדולה. זה לפעמים ילד שצריך לוותר על שמחות משפחתיות, על חוגים מסוימים אחרים שהוא אוהב, כדורסל, כדורגל. יש לנו ילד בקינדרלך שמאוד מאוד אוהב את מכבי תל אביב. אבל אין זמן בשביל זה. באמת של מכבי, קשה לו לצאת להופעה. ישי לפידות, תודה רבה לך באותה תל אביב. שבוע טוב ולהתראות. רפי ביטון, אולי נספר, אתה גדלת, ועל אף שאתה בא מבית מרוקאי, שורשי, נכון? שרת ביידיש כילד כאלה. נכון. היום האמת שהרבה פעמים שאלו אותי בתור ילד, מה אתה שר? אני לא הבנתי בכלל את השאלה. מה זאת אומרת? אני בישראל, יש דוברי יידיש? יש דוברי, אפילו לדינו אני פגשתי, יש כל מיני שפות שדוברים פה וכל מיני מבטאים שונים. לא הרגשתי אף פעם את זה שאני מרוקאי. מאיזה גיל אתה שר? אני שר מגיל 6.5, משהו כזה. כן. כן, עליתי על במה כבר בגיל 6.5. אני זוכר את השירה היפה שלך. תודה רבה. אולי נזכיר לכל הצופים שלנו את השירה היפה של רפי ביטון, ילד הפלא של אז, כשהוא שר כל כך יפה, Bells, hine. Zähl mir alter, der erzähl mir geschwind, ich will wissen, als erzählt. Wie seht aus der Stiebele, was hat einmal geglaubt, zu blieb. Bist du gewesen am Molinberg?
לא השתנית, רפי. תודה. כל כך יפה, מקסים, פשוט נפלא לראות את זה. תודה רבה. אתה מדי פעם מציץ בתמונות האלה של פעם? האמת שעכשיו ממש התרגשתי. זה בשבילי כולי צמרמורת, וזה מחזיר אותי ממש אחורה. זה נוסטלגיה על נוסטלגיה. מה אתה עושה בימים האלה? כיום אני מנצח. אני לומד ניצוח באוניברסיטת תל אביב באקדמיה. בתל אביב, ופתחתי בית ספר שנקרא מלאכים, שזה בית ספר שלימוד מוזיקה לבנים, שנה הבאה זה גם יהיה לבנות, זה נמצא באוניברסיטת בר אילן במחלקה למוזיקה, ושם באמת אנחנו משקיעים בילדים ממש חזק, שילמדו סולפג' ושילכו עד הסוף. מה עשית בגיל 13 כשהתחלף לך הכל? לא הרגשת שזהו סוף הדרך? פתאום אתה כבר לא ילד פלא, אתה כבר לא שר בגבהים כאלה. נכון, נכון. זה לקח קצת זמן, אבל הכינו אותי לזה. וזה התפקיד של ההורים. אבא שלי בכלל לא אוהב את השם ילד פלא. הוא לא... בשבילו זה דבר שבשגרה. הלא שרתי גם בשולחן שבת עם כל האחיות שלי, ולקרוא לזה ילד פלא זה משהו שקצת יותר מדי. מה דעתך למדד טסה ואורד קאץ שנמצאים איתנו? אתה יוצא לך לשמוע את השירה שלהם? בטח. עם אורד אנחנו התחלנו איתו לפני כמה שנים, ועם ידעת טסה תמיד אני, שאני נוסע ושומע, תמיד מרגש אותי כל פעם מחדש. באמת שניהם מוצלחים ביותר. אורד, אתה שמעת על רפי ביטון? כן, אני כבר, בערך בגיל 7 כבר, אני באתי אליו בפעם הראשונה, אני לא אשכח את זה בחיים. באתי אליו בפעם הראשונה, שרתי אליו, פשוט פחדתי מהרגע הזה שאני מפקשש משהו, הוא לא ידעתי מה הוא יעשה לי. ופשוט התחלתי לשיר, ואחר כך הלך לאבא שלי, אמר, וואי, אני רוצה אותו אצלי. והוא כל כך, ואני כל כך פחדתי מהתגובה שלו. ראית אותו כשהוא ילד פלא, איך הוא שר יפה בלז, נכון? כן. מי שר יותר יפה, אתה או הוא? אתה לא חייב לנו. אתה יודע מה, אם אנחנו מדברים על שירה של חזנות, אז אנחנו רוצים לראות גם אותך שר חזנות. קודם שמענו אותך שר אנה בכוח, שזה בעצם שיר, אבל קצת חזנות, אשא עיניי אל הערים, שזו יצירה מאוד יפה. בואו נראה.